העולם נברא בדיבור. והדיבור היה בעברית. ולכן חכמי ישראל לדורותיהם האמינו כי מילות שפת הקודש קשורות קשר ממשי למציאות הפיזית. והם ביטאו את האמונה הזאת בעשרות כלליות. למשל, כך היה הקדוש ברוך הוא מביט בתורה ובורא את העולם, מדרש רבה. ב-32 נתיבות פליאות וכן הלאה, ו-22 אותיות יסוד, ספר היצירה. יודע היה בצלאל לצרף אותיות, מסכת ברכות. ידוע מהספרות הקבלית שאותיות א'-ב' נבראו תחילה, שכן נאמר בראשית ברא את, המגיד ממזריץ'. אבל חכמי ישראל לא הסתפקו בהצהרות כלליות, והם הביאו דוגמאות לקשר בין מילות הקודש למציאות הפיזית. דוגמאות, חלק מהדוגמאות זה של חכמי ישראל, חלק מהדוגמאות הן יותר של השנים האחרונות של המאה ה-20, כאשר הצטבר ידע מדעי והצטבר שמילים או מילות שפת הקודש קשורות בעצם למציאות הפיזית. נתחיל עם המילה הריון שמופיעה בהושע בפרק ט'. הערך של המילה זה 271. כשיצא לאור הספר שלי, שמיד אני אדבר עליו, יצא לאור בינואר 2007, אחרי מספר חודשים קיבלתי אימייל מרופא אמריקאי שמפנה אותי למאמר שהתפרסם ב-1991, The Length of Uncomplicated Human Gestation, המשך של היריון אנושי לא מסובך או בלי בעיות. אתם יכולים לשאול למה ב-1991 או 1990 צריך להופיע מאמר מדעי בעיתון מאוד מכובד שאומר מה משך ההיריון האנושי. לא, כפי שאנחנו יודעים, ההיריון האנושי זה לא המצאה של המאה ה-20. אז למה פתאום הופיע ב-1990 מאמר כזה? יש לך שתי סיבות. הסיבה הראשונה, וכפי שנאמר מהרקע שהוצגתי, אני עושה קצת בקרת תהליך סטטיסטית של ניטור הריון אנושי. יש כאן בעצם שתי בעיות. הבעיה הראשונה זה שיש גישות שונות לגבי ההגדרה מתי מתחיל ההריון, והסיבה השנייה היא שישנם גורמים שונים שגורמים לשונות במשכי ההיריון. בעצם המחקר הזה בדק את הגורמים השונים, והוא הגיע למסקנה שהגורם המשפיע הוא סדר הלידה. אז הוא הגיע למסקנה שהלידה הראשונה, הממוצע שלה, המחקר נערך על נשים אמריקאיות, המשך לידה הראשונה הוא 274 יום, לידה שנייה ויותר 269 יום, והממוצע אפלה ופלה 271.5. והמילה הריון 271. הרופא ניסה להסביר לי שבהמשך אולי ה-0.5 איכשהו יתכזז וימשש שזה בדיוק 271, בשבילי זה היה מספיק טוב להראות את הקשר. דוגמה שנייה, שנה, אני חושב שגם הדוגמה הזאת מצויה במקורותינו, לא הצלחתי לזהות אותה. המילה שנה, הערך המספרי שלה הוא 355. חודש ירח ממוצע, אנחנו יודעים שהשנה העברית מתבססת על חודש הירח. חודש ירח ממוצע זה 29 יום 53059 כפול 12, אנחנו מקבלים 354.4, 355. דוגמה שלישית, שזה כבר מהסוף המאה ה-19, המילה אוזן, שהשורש שלה זה איזון, ולמעשה רק בסוף המאה ה-19 הסתבר שמנגנון האיזון נמצא באוזן האנושית. אני בספרי מפרט כיצד הגיעו למסקנה הזאת, מהם המחקרים שבוצעו בסוף המאה ה-19. דוגמה רביעית, ממדרש רבה, רבי שמואל אומר, כל שהוא הרבה הרבה, כל שהוא ב-212 יום חי. כלומר, הוא בר ששרד 212 יום בהיריון, אל נכון יסוד את ההיריון.
כל הדוגמאות האלו הן דוגמאות שאפשר להתייחס אליהן ברצינות, אולי לא ברצינות, הן לא מדעיות. האם ייתכן שקיים קשר עמוק ורחב יותר בין מילות שפת הקודש והמציאות הפיזית? בכלל, איך ניתן לבדוק באופן מדעי השערה הזויה, אתם רואים שהשערה הזויה זה בבולד, איך אפשר בכלל לבדוק השערה כזאת בצורה מדעית? בקיץ 2006 החלטתי שהגיע הזמן, אחרי הרבה מאוד שנים שבהם ליקטתי מה שאני קורא מקרים, coincidences, החלטתי להעלות את הדברים על הכתב, וכך בזמן שטילים נופלים על מדינת ישראל, אנחנו מתבלבלים איפה הטילים מגיעים, להזכיר לנו, הטילים אז הגיעו מהצפון, התחלתי לכתוב את הספר, הספר יצא לאור בינואר 2007. והוא נקרא Coincidences in the Bible and in Biblical Hebrew. הספר בגרסת PDF נמצא בבלוג האישי שלי, אפשר להוריד אותו בצורה חופשית ובאנגלית, ושם אני נותן פירוט של הניתוחים שביצעתי. בסוף שנה שעברה, בקיץ 2014, אורן נבון, שיושב כאן, תרים את היד אורן, פנה אליי, לא הכרתי אותו לפני כן, והציע להפיק סרט על הממצאים שלי. בהתחלה הוא הפיק סרט בעברית, אני אמרתי לו שאני מוכן לשתף פעולה, בתנאי שאני, תהיה לי מילה אחרונה לגבי האופן שבו הממצאים יוצגו. מעבר לכך אמרתי לאורן, אתה חופשי לכתוב מה שאתה רוצה, ואכן השיתוף פעולה הזה הביא לתוצאות מאוד פוריות. אז בהתחלה יצא סרט קצת ארוך, שעה ו-40 דקות בעברית. לאחר מכן, עם הניסיון שאורן סבר, הוא הוציא מהדורה באנגלית, זה היה לקראת ינואר 2015, נכון? ועד היום צפו בסרט הזה 3/4 מיליון צופים. אולי כדי שזה ישמע יותר, אני אגיד שוב, 750,000 צפיות. הסרט באנגלית, יש לו כתוביות בעברית, אורכו כשעה ו-10 דקות, ומי שרוצה מעוניין לראות את הסרט, כמובן אפשר להיכנס לבלוג שלי ולראות את הסרט. אני רוצה להציג את השיטה שלי, שבעצם יצרה קשר בין השפה העברית למציאות הפיזית, קשר מדעי. וכדי להסביר את הקשר המדעי, אני רוצה להתחיל בהצגת העיקרון הבסיסי שלפיו ביצעתי את כל הניתוחים, הניתוחים הסטטיסטיים שמופיעים בסרט וגם מוצגים בצורה פופולרית בסרט של אורן עברון. וכדי להבין את העיקרון הבסיסי של הניתוחים, נניח שאני מבצע מדידה של טמפרטורה במשך 10 ימים, אבל אני מבצע את המדידה בשני מדי חום, אחד בסקאלה של צלזיוס והשני בסקאלה של פארנהייט. אם אני אקח את 10 המדידות האלו ואציג אותן במערכת קואורדינטות, הנקודות כמובן הסתדרו בקו ישר. למה קו ישר? מפני שכדי לעבור מסקאלה אחת לסקאלה השנייה, אני כופל בקבוע מסוים ומוסיף קבוע אחר. אבל בעיקרון שתי הצירים מודדים אותו דבר בדיוק. האם זה מה שנראה אם באמת נבצע את הניסוי הזה ונמדוד, נבצע 10 מדידות טמפרטורה? התשובה היא לא. מפני שהמדידות האלו הן איזה שהם ערכים אידיאליים. בפועל ישנה טעות מדידה. אז מה שאנחנו נראה זה נקודות שברור שיש ביניהם איזשהו קשר ליניארי, אבל ישנו גם איזשהו פיזור. עכשיו השאלה,
בסוף אני אתן זמן לשאלות. עכשיו השאלה, האם הפיזור הזה הוא פיזור שנותן בסיס לאמירה שהקשר הוא באמת קשר ליניארי. ושוב אני רוצה לומר, קשר ליניארי, המשמעות היא ששני הצירים מודדים אותו דבר. וזה נכון לגבי קו ישר עולה, וגם לגבי קו ישר יורד. רק לתת דוגמה של קו ישר יורד, אם מכונית נוסעת מתל אביב לחיפה במהירות קבועה, אני יכול למדוד את המיקום שלה כפונקציה של המהירות יחסית לתל אביב, כפונקציה של הזמן. ואז הקו יהיה קו ישר עולה. אבל אם אני ארצה למדוד את המיקום של המכונית יחסית לחיפה, נניח, היא נוסעת לחיפה, אז המיקום או המרחק כפונקציה של הזמן יהיה בקו ישר יורד. אבל עדיין שני הצירים בעצם מבטאים את אותו entity, את אותה ישות. אנחנו יודעים שבקוסמולוגיה למשל אין מדידה של מרחקים בקילומטרים. כל המדידות הן בזמן. כשאני אומר שהמרחק בין שני כוכבים הוא 30,000 שנות אור, אז היחידה שלי היא זמן. אבל ברור שאני מתכוון למרחק. אז המסקנה, וזה בעצם העיקרון הבסיסי של כל הניתוחים שלי, אנחנו מסיקים שתי מסקנות בעצם. אחת, שאם יש זוגות של תצפיות שמסתדרות על קו ישר, עולה או יורד, שני הצירים בעצם מייצגים את אותו דבר, אם כי על פני סקלות שונות. והמסקנה השנייה, שאם הנקודות מייצגות קשר ליניארי אמיתי, אפשר להחליט על כך רק באמצעות ניתוח סטטיסטי. מפני שראיתם שכאשר אני מביא בחשבון את טעויות המדידה, הנקודות לא מסתדרות על קו ישר. ואז אני צריך להשתמש בניתוח סטטיסטי, ניתוח שנקרא רגרסיה ליניארית, כדי להחליט האם הקשר בין הציר האנכי והציר האופקי הוא באמת קשר ליניארי, שאז אני יכול לומר ששני הצירים מייצגים את אותו דבר. דיברתי, הגיע את הדוגמאות. אני רוצה לומר מראש, אני אציג דוגמאות אך ורק עם שלוש נקודות, אבל בספר שלי וגם בסרט של אורן יש דוגמאות עם חמש נקודות ועם שבע נקודות ועם תשע נקודות שמסתדרות על קו ישר כפי שמוחלט, כפי שהחלטתי, על סמך ניתוח סטטיסטי. מבחן השורות פשוט, האם הקשר הוא באמת קשר ליניארי, כן או לא. ניקח את הדוגמה הראשונה, ירח, ארץ, שמש. אני רושם על הציר האופקי את הערכים המספריים של המילים האלו. על הציר האנכי אני רושם את הקוטר. אבל מכיוון שהקוטר הוא בסדרי גודל שונים, הקוטר של הירח והקוטר של השמש אלו סדרי גודל שונים, אני משתמש בדבר שמקובל במידול סטטיסטי, והסקאלה שלי היא לא הסקאלה המקורית, אלא סקאלה של לוג. אנחנו נמצאים כאן בבניין של כימיה, מי שיקרא או ילמד מידול בהנדסה כימית, יראה שבהנדסה כימית בדרך כלל הציר הוואי, הציר האנכי, הם משתמשים בסקאלה של לוג, פשוט מפני שהמשתנה התלוי או הערכים של וואי שונים בסדרי גודל, ולכן ניתן למדל רק כאשר הסקאלה היא סקאלה של לוג. אז אני מצפה עכשיו לראות שלוש נקודות, וכמובן השארת האפס היא שאין קשר בין הצירים. וחברים יקרים, למה שיהיה קשר? כאן זה מילים בעברית, וכאן זה הכתרים של ירח, ארץ ושמש. אז מה אני מצפה לקבל? אני מצפה לקבל שני קווים כאלו, או קו כזה. מה אני מקבל? אני מקבל את הדבר הזה. ירח, זה הקוטר בסקלת לוג, זה הערך המספרי של המילה ירח. ארץ, הלוג של הקוטר, זה הערך של המילה ארץ, ושם רחוק שמש, קוטר, והערך של המילה בעברית. תשימו לב למשוואה שאני מקבל, הקורלציה שאני מקבל לניתוח הסטטיסט הזה, כאן יש גם
קווים מקווקווים, מי שמכיר רגרסיה ליניארית, זה הערך של המרווחי בסמך, אני רואה שאת למדת, את מכירה את זה. 95% קונפידנס, נעזוב את זה כרגע. תסתכלו על המספר הזה, הקורלציה המתקבלת היא 9.999. אם הקשר היה קשר מתמטי, הקורלציה הייתה 1.000. הקורלציה שאני מקבל 0.999. וניתוח סטטיסטי כמובן מראה מובהקות. אני מדבר כאן על מובהקות ברמה של 5%. מיד אני אתן תוצאות של סימולציה ואני אתן ערכים מדויקים של המובהקות, אבל זו הקורלציה שאני מקבל, 0.999. מכיוון שהציר האנכי זה ציר בסקלת לוג, ברור מבחינה מתמטית שאם אני אחזור לתרגיל הזה לגבי כל תכונה גיאומטרית של כדור, זאת אומרת נפח או שטח הפנים, אני שוב אקבל קשר ליניארי. מה שמעניין זה שכשאני שם על הציר הציר האנכי לא את הקוטר אלא את המסה, עדיין אני מקבל קשר ליניארי מובהק. מסה זה לא חייב להיות, מפני שיכול להיות כדור, שני כדורים, אחד מאופרת, אחד מנייר, המסה היא לא זהה. אז מסתבר שהדבר הזה נכון גם לגבי הקוטר וכל התכונות של הכדור, וגם לגבי המסה. אני אעבור לדוגמה השנייה. כן, יש גם דוגמה של 9 כוכבי הלכת, אותו דבר. הכל כתוב בספר, ואני חושב שגם בסרט של אורן גם מפרט. זה אחד הדברים המדהימים, את צודקת, פשוט אין לי זמן להגיע לזה. ניקח דוגמה שנייה, יום ירח שנה, ירח זה חודש, 5 דקות. אוקיי, גם כאן אנחנו רואים שהמחזוריות, אני יכול נניח לקחת כיחידת מחזוריות שנה, אז המילה שנה תקבל ערך 1, המילה ירח תקבל ערך של 12, כי יש 12 ערכים בשנה, והמילה יום תקבל ערך של 355. כאן בחרתי כמחזוריות את היחידת מדידה שנקראת הרץ, מספר מחזורים לשנייה, ואני מקבל זה של יום, ירח, שנה. שוב, אנחנו מקבלים כאן קורלציה, הפעם שלילית, מפני שהקו הוא יורד, של מינוס 0.9992. דוגמה שלישית והאחרונה, אני לוקח שלישיית מילים של קרח, מים וקיטור. התכונה המאפיינת את שלושת מצבי הצבירה של המים, התכונה הפיזיקלית העיקרית, זה מה שנקרא קיבולת חום סגולי, זאת אומרת, כמה חום אני צריך להשקיע לקילוגרם, או כמה ג'אול, להשקיע בקילוגרם כדי לעלות במעלת קלווין אחד. והיה נדמה שבמעבר מקרח למים לעדים, קיבולת החום הסגולי בצורה מונוטונית תעלה או תרד. לא מה שקורה בטבע. בטבע לקרח ולעדים יש קיבולת חום סגולית דומה מאוד, מאוד קרובה. למים יש קיבולת חום סגולית שונה לגמרי. ומה אנחנו מקבלים? בדיוק אותו דבר לגבי הערכים המספרים של שלוש המילים האלה. מים נמצאים כאן, קיבולת חום של 4200, וכיוון שקיטור וקרח יש להם חום סגולי דומה, אנחנו רואים שגם שתי המילים האלו, מבחינת הערך המספרי שלהם, די זהות. יבואו נשמות טובות ויגידו לי, חיים, איך אתה יכול בכלל להגיע למסקנות אסמך מדגם של 3 מילים? אז קודם כל אפשר להגיע למסקנות, והניתוח הסטטיסטי הזה הוא מבוסס מכל היבט אפשרי. אבל בכל זאת, כדי לספק את אותן נשמות טובות שיבואו ויערערו על הניתוחים שלי, אמרתי דבר כזה, בואו נזנח את התיאוריה הסטטיסטית, לא נבצע מבחן סטטיסטי, נבצע סימולציה ממוחשבת, ניתן למחשב לייצר שלישיות מילים, ובואו נראה כמה מהשלישיות האלו יסתדרו על קו ישר.
אני רוצה לומר איך הייתי צריך לעשות את הסימולציה ואיך עשיתי אותה בפועל. מפני שהסימולציה שעשיתי בפועל מוטט לעבר השארת האפס, והשארת האפס היא שהדברים הם מקריים. מה הכוונה? איך הייתי צריך לבצע את הסימולציה? אני רוצה לייצר שלישייה של מילים, נניח אני רוצה לייצר מילה שתייצג לי ירח. אני צריך לעשות כאן שתי הגרלות באמצעות המחשב. הגרלה הראשונה שתקבע כמה אותיות יהיו במילה, והגרלה השנייה שתגריל לי את האותיות. דבר שני, הייתי צריך לכל האותיות לתת הסתברות שווה לקרות. אם במקרה, אז לגמרי במקרה. דבר שלישי, אם תופיע לי נניח מילה עם שלוש אותיות שחוזרות על עצמן, מקרי, אני אקבל אותה כמילה לגיטימית. הסימולציה שעשיתי בפועל עשתה מה שנקרא צמצום מרחב המדגם. זאת אומרת, אני יצרתי סימולציה שהיא המעטפת של העברית. באיזה מובן? דבר ראשון, לא עשיתי שתי הגרלות. עשיתי רק הגרלה אחת. והגרלתי מילים עם אותו מספר אותיות כמו המילים המקוריות. זאת אומרת, הלכתי לקראת המילים שהיו בפועל. דבר שני, במקום לתת למחשב להגריל את האותיות בפרופורציות שוות או בהסתברויות שוות, המחשב יגריל את האותיות לפי שכיחות המופע שלהם במקרא. זאת אומרת, אם ב' מופיע 4.2% במקרא, ההסתברות שב' תופיע במילה היא 4.2%. דבר שלישי, אם מופיע מילה עם שלוש אותיות שחוזרות על עצמן, השמטתי את המילה והגרלתי מחדש. וככה הגרלתי 5,000 שלישיות של מילים, והגדרתי מדד, מדד עד כמה המילים האלו קרובות לקו ישר. והמדד הוא זה, זאת אומרת, חיברתי את הנקודה הראשונה לשנייה, מצאתי את המשוואה של הקו הישר, השיפוע של הנקודה, של הקו שמחבר נקודה אחת לנקודה שתיים, והשיפוע של הקו שמחבר את הנקודה השנייה עם הנקודה השלישית. חזרתי על זה 5,000 פעם, ואני רוצה להראות לכם את התוצאות של המדד הזה. ביחס לדוגמה של ירח, ארץ ושמש. כמה מכם למדו קורס בסיסי בסטטיסטיקה? טוב, אני רואה שאני לא יכול למכור לכם לוקשים, אז אני אזהר בשפתי. קודם כל, זה ההיסטוגרם של הסימולציה של 5,000 מילה. קודם כל, אנחנו רואים שההיסטוגרם הוא בעל התפלגות נורמלית. התפלגות נורמלית, אני יכול לחשב הסתברויות בהנחה של התפלגות הנורמלית. תסתכלו כאן. קודם כל, הממוצע הוא שלילי בכלל. זאת אומרת, ברוב המילים הקשר הוא לא מונוטוני. זאת אומרת, אנחנו נראה מילה קו כזה ואחרי זה קו כזה, או קו כזה וקו כזה. דבר שני, תסתכלו על סטיית התקן. סטיית התקן היא 100. זאת אומרת שהערך של ה-slopes ratio, אם ניקח נניח פלוס מינוס שתי סטיות תקן שמכסות 95% מההתפלגות הנורמלית, הערך הזה יכול להיות בין 200, מינוס 200 לפלוס 200. ובכל זאת, דוגמה אחרי דוגמה אחרי דוגמה, אני מקבל ערך אחד או קרוב לאחד, ועד שאני מחשב את ההסתברות, שוב, בסימולציה שמוטט להשארת האפס, שהדברים הם מקריים, אני מקבל את ההסתברות הזאת, כלומר, נקודה 0.2%. אוקיי.